חכו שנייה. יש לי מועדון חדש. אם אתם רוצים להצטרף, תצטרפו. זה מועדון למי שסילקו אותו, וזה בברול סטארס. אז לא יודע מה אפשר לעשות. תיכנסו פשוט. מותר מלא גבים, מותר קצת גבים, לא אכפת לי. אבל יש חוקים למועדון, חייב להיכנס, להתחבר כאילו, וחייב לעשות את התחרות של המועדונים, נגיד מגה פיג, או מה שהיה, נראה לי עץ היה. אז חייב שיהיה עקב במועדון, אני אשלח לכם את השם עכשיו, אני אכתוב.